הם חולמים על בית במושב, עם גינה, ילדים, קליניקות לטיפול, ארסל ועץ לימון. אני חושב על הזוגיות בינינו, הדבר הראשון שעלה לי במחשבות ורציתי לכתוב לך, כמובן, בפגישה הראשונה שלנו. פגישה הראשונה שלנו על הדק בנמל הציתה בינינו ניצוץ גדול שסחף אותנו לשיחה כיפית ומצחיקה שיצרה חיבור עמוק. מתתי, אני ואת יחד עוד מהבטן וקשורים בחבל בלתי נראה למשפחה מורחבת מדהימה ומחבקת. מירוס, הצטרפת למשפחה ברגע ובלי ששמנו לב הפכת להיות חלק בלתי נפרד מהחבורה. אנחנו רוצים להגיד לך כמה אנחנו אוהבים אותך וכמה אנחנו שמחים שבחרת בנו כמשפחה נוספת ובמתתי כבת זוג. מתת, כשמך כן את, את מתנה. את מתנה עבור המתאמנים שלך, עבור החברים והחברות שלך, עבור המשפחה המדהימה שלך, וכמובן עבורי. את כמו קוסמת, עם שק מלא מתנות, שרק רוצה לחלק עם כל העולם את כל הטוב שיש בו, את הרגישות, את החום, את האמפתיה, החמלה והנחישות. זוכרת שאמרת לי באותו דייט ראשון מאולתר, כפרה, אני ראיתי יותר פודרה ממה שאתה תראה כל חייך? מאז, אני זוכר, מאז סקרנת אותי ועד היום את ממשיכה לסקרן אותי. איתך אני לומד שיעורים משמעותיים בחיים, למשל לשים לב לדברים החשובים באמת, כמו ערך המשפחה. את מהווה לי דוגמה למהי השקעה ונחישות. את מראה לי שלפעמים צריך לסמוך על העולם ולשחרר. הכרנו במקרה, בהופעה עם חברים. במקרה או שלא במקרה, היקום החליט להפגיש בינינו. מצאנו את עצמנו על המזח בים, שותים בירה, מנשנשים במבה, צוחקים למוות ופשוט נהנים.